כן. אני רוצה לדעת אם בן אדם איך אני אשאל את זה? אם תמיד האם תמיד? האם תמיד בן אדם אף פעם לא יסמוך על עצמו או על השכל שלו? האם בן אדם אף פעם לא יסמוך על עצמו? מה הכוונה? בוא נגיד שאני היום במצב שאני מטילה ספק כאילו במה שאני חושבת, בדברים מסוימים. מטילה ספק? כן, אני מטילה ספק. באמת? כן. את בטוחה שאת מטילה ספק? אני חושבת שאני מטילה ספק בדברים מסוימים. אולי את לא מטילה ספק בדברים מסוימים? איך הגעת? בוא נטיל ספק. מה? אני מטיל ספק כאילו את מטילה ספק. אז אני מטילה ספק אם אתה מטיל ספק. נשאל, אני לא יודע, את אמרת עובדה, אמרת, אני מטילה ספק בדברים מסוימים, קבעת עובדה. לא, ממה שאנחנו לומדים ממך, כאילו מה שאני לומדת ממך, אני רוצה לדעת אם פעם אני אוכל לסמוך על השכל שלי ועל החושים שלי. את אומרת, אם אני כל הזמן מטילה ספק, האם יבוא יום שאני אוכל לסמוך על השכל שלי ועל החושים? בדיוק. עכשיו, אם החושים מבלפים אותך? הם מבלפים. אם הם רק מבלפים אותך. אני מבינה היום שהם מבלפים. תראי, יש שתי אפשרות, או שהחושים והשכל שלך מבלפים אותך או שלא. באופן כללי, יכול להיות שהחושים כן והשכל לא, יכול להיות שהשכל לא והחושים כן. אבל באופן כללי, או שהחושים שלך והשכל מבלפים אותך או שלא, או חלקית. עכשיו, אם תבררי את האמת עד הסוף, והתברר שהחושים לא מבלפים אותך, אז תוכלי לסמוך על עצמך, כי ביררת את האמת עד הסוף, ראית שהם מבלפים אותך, ואת סומכת עליהם. אם תבררי את האמת עד הסוף, ותראי שהם מבלפים אותך, אז, אם תחליטי לשקר, תוכלי לסמוך עליהם, ואם לא, לא תוכלי לסמוך עליהם. זהו. אם אני אחליט לשקר? כן. אם תבררי את האמת עד הסוף, הרי מה יתברר לך? שאו שהם מבלפים אותך או שלא. נכון? כן. אז אם הם לא מבלפים אותך, אז תוכל לסמוך עליהם. אם הם מבלפים אותך, אז תוכל לשקר את עצמך לסמוך עליהם, או לא לשקר עליהם, אבל לא לסמוך עליהם. אוקיי, אם עכשיו הוא אומר לך משהו, את בודקת, אני יכולה לסמוך עליו, לא, אני יכולה לסמוך עליו, לא, אוקיי, וגילית שמה שהוא אומר זה נכון וזה אמת והוא לא מבלף אותך, אז את יכולה לסמוך עליו. אבל אם גילית שהוא משקר אותך, אז את יכולה לשקר את עצמך ולסמוך עליו, או לא לשקר את עצמך ולא לסמוך עליו. כן. זה הבנת? כן. מה הבנת? הבנתי שאם הוא, למשל, אומר לי משהו, אז אני יכולה לסמוך עליו, ואני יכולה גם לא לסמוך עליו, אם אני חושבת שהוא מבלף אותי. Okay. זאת אומרת, אני אחליט אם... אפילו אם אני חושבת שהוא מבלף אותי, אני יכולה לקבוע אם אני סומכת עליו או לא סומכת עליו. אתה יכול להגיד, אני אשקר את עצמי, לא, גם אם אתה חושבת שהוא מבלף אותך. אני יכולה לשקר את עצמי, כן. אני יכולה לשקר את עצמי ולהגיד שהוא לא מבלף אותי. נכון. נכון, אמת. ואותו דבר לגבי... עכשיו, ואם יתברר לך שחצי ממה שהחושים שלך אומרים לך זה נכון וחצי לא. אז בחצי שמה שאומרים לך זה נכון, את יכולה לסמוך עליהם. בחצי שאומרים לך שזה לא נכון, אז אם תרצי לשקר את עצמך, תמחי עליהם. אם לא, אל תמחי עליהם. נכון. אתה מבין את החשיבה? חצי לא יודעת. מה? אם נגיד אתה בודק את החושים, אתה אומר, גיליתי שבזה הם מרמים אותי ובזה לא. אז מה שאתה בטוח שהם לא מרמים אותך לסמוך עליהם, מה שאתה בטוח שהם מרמים אותך, אז אתה, אם תרצה לשקר, תסמוך עליהם. אם לא, אז לא. עכשיו, מה כן? יכול להיות שבסוף, אם תתן לי ספק בכל הדברים, תגלי משהו חדש בכלל. תגלי שאת לא צריכה לסמוך על אף אחד, כי אין מה לסמוך. כאילו, כשאת אומרת, על מי אני אסמוך, או לסמוך או לא, כשיש הבדל שאך לומר, אני אסמוך שזה ככה או ככה, אבל אם אין הבדל בין ככה לככה, אז גם על מה אני צריכה לסמוך על מישהו? כאילו, מה יש לסמוך? על מה? מה זה בכלל לסמוך? כן, מה זה לסמוך? כאילו, את יכולה להגיד, אני מאמינה, אני משחקת משחק, אבל לסמוך לא סומכת על אף אחד. לסמוך זה מילה גדולה מאוד, לא חייבים לסמוך על אף אחד. גם על המציאות אפשר לסמוך? על המציאות אפשר לסמוך. אבל את לא יודעת מה המציאות. את לא בטוחה שמה שאת חושבת זה המציאות. על האמת אפשר לסמוך. אבל מי אמר שמה שאת חושבת זאת האמת? הבנת הנקודה הזאת? כל דבר יש צדק. אז מה לא הבנת? שנייה, אז מה לא הבנת? כל דבר יש צדק. הבנתי שכאילו...
לא, אמרת, אם אני אבדוק, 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 בסוף אני אוכל לסמוך על מישהו? כן. עכשיו נחליף לך את התשובה. התשובה היא שאי אפשר לסמוך על אף אחד. בסוף, או שתהיה בטוחה שזה ככה, ואז את כבר בטוחה שזה ככה, או שלא בזאת. אז אין לסמוך, אין לסמוך, אין על מי לסמוך, אין לנו על מי לסמוך. כאילו, כי זה אמת מוחלטת. יש משפט שאומר, אין לנו על מי לסמוך, אפילו לא על אבינו שבשמיים. אין על מי לסמוך. אפילו לא. למה כזה משפט הזה? אין לנו על מי להישען, אפילו לא על אבינו שבשמיים. למה אתה לא יכול להישען עליו? למה אתה לא יכול לסמוך על אלוהים בשמיים שהוא רב שלך שיעשה לך טוב? כי לפעמים הוא גם רוצה להעניש אותך. אז אם אתה תסמוך עליו, לך תדע, אולי הוא יגיד לך, ירביץ לך, יגיד לך, לא, זה היה לטובתך. לכן יותר טוב שאל תסמוך עליו, תיקח אחריות, אתה תסמוך עליו, אחר כך הוא ירביץ לך, תגיד לו, אבל שמחתי לך, יגיד לך, נכון, סמוך עליי שזה לטובתך. אתה אומר, תקשיב, אני לא אסמוך עליך, אני אדאג לעצמי, וזה נסגור את העניין. עכשיו, מי נלחץ מה שאני אומר? עכשיו, יש כאלה ששומעים את זה נלחצים. מי נלחץ? אלה שלא יכולים לסמוך על עצמם, פחדים. אז אומרים, רגע, מה, אני לא אסמוך על אלוהים? איך הוא מדבר? מה, לסמוך על אלוהים? למה? כי הם מאוד מפחדים לסמוך על עצמם. אז הם סומכים על אלוהים. אז עכשיו פתאום שאומרים למה, אתה לא באמת יכול לסמוך על אלוהים. אתה יודע, יכול להיות שהוא יכסח אותך ולהגיד את זה לטובה. אז עכשיו, אז מה בא אומר? כן, אם זה לטובה, אני סומך על אלוהים. באמת? אז למה אתה מתלונן? אז תאמין שזה לטובה, אבל תתלונן. עכשיו, אתה סומך עליו שזה לטובה, אבל אתה אומר, אני רוצה את המשיח. אתה סומך עליו שזה לטובה, אבל אתה מתפלל להיות בריא. למה? תסמוך עליו לטובה, למה? אתה תסמוך שזה לטובה? אז הוא כתך, לא, לא, אבל אני צריך להתפלל שאני צריך להיות בריא, למרות שזה לטובה. תגיד לו, אם אתה מבין את עצמך, כל הכבוד. אין אפשרות במוח שאתה גם תחשוב שזה טוב וגם תרצה לשנות. אין אפשרות כזאת. עכשיו, אנחנו לא מתוחכמים כמוך, ולכן אנחנו, אם זה טוב, אנחנו לא רוצים לשנות, אם זה רע, אנחנו רוצים לשנות באופן יחסי. ולכן, הבן אדם צריך לסמוך על עצמו. כי אם תסמוך על המציאות, אתה לא מבין אותה, אתה לא יודע מה האינטרסים שלה. ולכן, תסמוך על עצמך. עכשיו, מה קורה במוח שלך? את אומרת, אבל איך אני יכולה לסמוך על עצמי? כי את לא בדקת מה האמת. אם תבדקי מה האמת, תוכלי לסמוך על עצמך. הבנו את זה?